רוצים לדעת מה הקשר בין הצבא לבין עסקת נדל"ן מוצלחת? אני בטוח שבסוף הסרטון תבינו. שלום, שמי אמיר עזרף, מנכ"ל אמירים פתרונות נדל"ן. בואו נגדיר מה עסקת נדל"ן מוצלחת. מקסימום מחיר, מינימום זמן. איך אנחנו עושים את זה? בואו נבין. שלושה שלבים. דבר ראשון, בואו נתמחר את הנכס נכון. נכנסים לאתרי רשות המיסים, אתרי מדלן, מבינים בכמה באמת נמכרו הדירות באזור שלכם. בודקים מי מפרסם מהשכנים שלכם ובכמה. משקללים את היתרונות ואת החסרונות של הדירה שלכם, מוסיפים עוד קצת שיהיה מסע ומתן, ואופס, יש לנו מחיר לפרסום. השלב השני, אנחנו מכינים תוכנית שיווקית מדויקת. שימו לב, קשה באימונים, קל בקרב. בדקו טוב טוב למי הדירה מתאימה, לאיזה פלח שוק, דוברי שפות, לא דוברי שפות, צעירים, מבוגרים. בהתאם לזה תפרסמו את הדירה שלכם במדיות הנכונות, עיתונים, אתרי אינטרנט ובשפות הנכונות. הדירה באוויר, קדימה לעבודה. השלב השלישי, מסע ומתן, השלב החשוב ביותר. זכרו, אנחנו צריכים לקוח אחד לדירה שלכם, לא יותר. מצאו מסע ומתן עם כל לקוח ולקוח, אל תוותרו על אף אחד. אז מה הקשר? כמו כל דבר בצבא, גם בעסקת נדל"ן מוצלחת, הכל מתחלק לשלוש. רוצים לדעת עוד או סתם להתייעץ, הרגישו חופשי ליצור קשר.